טוב, אז יש לנו משחק בין מיכה ויהל. יהל שחור ומיכה לבן. בואו נתחיל. בדרך כלל את C8, את C6 לא רואים הרבה סתם ככה. בדרך כלל משחקים את המהלך הזה מתי שלבן ממש רוצה לשחק פינסר. נניח פעם משחק כאן אז לבן משחק פינסר. ועם המהלך הזה הפינסר הוא פחות טוב לוקאלית ללבן. זה מה שבדרך כלל גורם לנו לשחק C6. סתם ככה זה קצת מוזר. שלוש זה לא ג'וסקי. כמובן יש פה כל מיני אפשרות, אני אראה אחת מאוד פשוטה של לשחק F5. אם שחור מחבר אני מניח שלבן פשוט משחק פה ושחור בבעיה. לכן שחור משחק כאן. זה הולך ככה. סתם ג'וסקי פשוט לדוגמה. המהלך הזה הוא איטי מדי, אני חושב ששחור פה יכול לעשות תנוקי בעיקרון. יכול להיות שזה גם טוב לשחור, אני אישית הייתי עושה פה תנוקי מכל המהלך הזה. כי אין לבן מהלך טוב להוסיף, המהלך נניח עושים תנוקי. לא יודע איפה כאן. המהלך הבא של לבן אין לו כל כך אפשרויות. אולי F4. זה נראה, אני לא יודע, לא חושב. לבן שחק פה יותר מדי מהלכים, זה ממש over concentrated. אבל יכול להיות שאפשר לשחק גם מ6, יכול להיות. גם המהלך הזה, כמו C6 אגב, זה מהלך שמשחקים שרוצים למנוע פינסר, או את המהלך הזה ספציפית משחקים שממש רוצים להשיג איזה משהו בסנטר בפינה הזאת, בשביל איזשהו קרב שמתנהל באזור הזה. סתם ככה מאוד נדיר לראות את זה. וואו. לא, כאן שחור חייב להמשיך. נניח ככה. או שכאן אפשר תנוקי גם. אני יכול לשחק פה. אם לא אנחנו נשחק כאן אז שחור בסדר. יש לבן אפשרות גם. הבעיה שהוא משחק כאן, יש את המהלך הזה שיכול להציק לשחור בגלל שאם שחור פשוט משחק כאן אז יכול להיות שלבן יכול להשיג את זה ואז פה זה קצת מציק לשחור. לא בטוח איך מגיבים במהלך R17 כי לא רוצה לראות זאת כמעט. בכל מקרה, תנוקי כאן זה ממש לא טוב. יכול להיות שעדיף כאן לשחק פי 8, זה מעניין שזה יותר טוב. נניח ככה. עכשיו פה לדוגמה. משהו כזה, נראה לי מעניין ששחור יותר טוב מאשר פשוט. היום עם זה שזה חוזר בערך לג'וסקי, זה ג'וסקי שהוא גם, אחרי ששחור יתעלם ולא שחק R14 אז אפשר להגיד שזה סוג של ג'וסקי שהוא נחשב קצת טוב לבן אבל לא כל כך. אני חושב שהמהלך הזה מעניש הרבה יותר טוב. כאן או את זה או פשוט להתקיף אפילו. לא, זה לא טוב. זה לא טוב. כן, זה גם, זה מולה ללבן. פה היה חייב לשחק חייב כאן. זה לתת ללבן בחינם את האתר הזה שהוא מאוד כואב. לבן גם יכול פשוט לאכול את האבן אם הוא רוצה. זה גם נראה כואב. או ככה. זה טיפה, לא יודע, זה אולי אפשר לקבל את זה לשחור. כן, אני גם הייתי משחק פי 18 גם בכל מקרה. כן, זה מאוד כואב לשחור. פוסקאט. אנחנו נגיב עליו.
אני מניח שהמהלך היחיד שאני רואה כאן זה פשוט לשחק פי 14. מה לבן שיחק? קודם את האתרי, ואז... לא, זה לא טוב, צורה לא טובה. אתה הורדת לעצמך את כל הנקודות חופש פה. עכשיו שחור יוכל להתקיף. לא, זה ממש לא טוב. אפילו אנה אפשר פה. בדרך כלל משחקים את האקסטנד במצב הזה. ועכשיו, עם שחור נניח... זהו, שאני לא יודע אם האקסטנד הזה הוא גם טוב, כי... זה האמת שיש פה דברים. עכשיו אם שחור משחק פה, שזה משהו אמור, אז יכול להיות שאנחנו יכולים לשחק את הקור, הרי אין לשחור איומים, הוא פשוט נחבר כאן, אז הפינה מתה. כי הרי ששחור חייב לשחק פה למעשה. אומנם הסולם לא עובד לנו, אבל דבר שאנחנו יכולים להילחם כאן לדעתי. דבר שני, אפשר לשחק גם משהו כזה. שאם שחור מנסה לאכול את האבן, אנחנו משחקים דבר בסגנון הזה. כך שלדעתי זה גם טוב ללבן. אבל זה לא טוב. וואו. בראשון, אני חושב שהמהלך הזה הוא גדול. פה, לא יודע אם הוא יכול או לא יכול להגיב כאן. אולי באמת לצאת עם האבנים האלה. בגלל ההנה. אבל לבן יכול לחיות. אם לבן יכול לחיות, זה מאוד מאוד גדול. ככה שהוא צריך לחיות בשלב הזה. אולי קודם לדחוף כאן. ואז לחיות. יותר מדי גדול. על הקבוצה הזאת אין כך מה לפחד. אגב, אם אתה כבר מתרחב עם הקבוצה הזאת, הייתי הולך הרבה יותר רחוק מזה. הייתי פשוט מגן על הפינה הזאת אולי. כל כך עבה הסיפור כאן. שהמהלך הזה הוא over concentrated. אי אפשר להתקיף את זה. בגלל המהלך גם ב-Q18. ובגלל שאם אתה לא מציל את שתי האבנים האלה גם, אתה יכול להשתמש באג'י שלהן, לא כרגע, אבל אם אי פעם שחור ננסה להתקיף, לדוגמה עם המהלך הזה, אתה יכול להשתמש באג'י גם. כן, זה מאוד גדול לתפוס את האבנים האלה אבל. המהלך הזה הוא גם... תראה, G3 זה מהלך ששחור סך הכל רוצה לשחק. J4 לא עושה הרבה חוץ מליצור קבוצה חלשה. זה לא מהלך כל כך טוב. הייתי מגן על הפינה הזאת כנראה. תן לו להתחבר. דווקא זה. היה החיבור הזה. עדיין מהלכים כמו זה מאוד מציקים. אני לא חושב שמקבלים יתרון כלשהו מלשחק את החיבור הזה על פני G3. יכול להיות, בסדר. אני חשבתי על H2 האמת. אבל גם כאן יש את המהלך הזה. יכול להיות שכאן הוא פחות מציק אבל. אני חושב ש-H2 זה מהלך יותר טוב כאן. כאן. בצורה לא טובה פשוט. את ה-attachment הזה בדרך כלל רואים שהאבן יותר קרובה לפינה.
חושב שכשהיא לא קרובה על פינה, העונש של זה יהיה פשוט לשחק ככה. עכשיו אבן ב-SC12 נראית ממש טוב. אבל יכולים להמשיך להתקיף. אם אנחנו באים מכאן, אז אולי ככה, ואז לבן חייב להגן בצורה שהוא לא כל כך רוצה. השאלה היא אם זה סנטה. לא, אין מצב. רגע. מתחילים מפה ואז כאן. לא, יותר מדי חתכים. יכול להיות שגם זה אפשרי אבל. אבל נעשה פשוט אקסנט, לא? זה טוב מדי לשחור. אפשר להעדיף את האקסטנד פה. עוד שאחרי האקסטנד אין ללבן ממש דרך טובה, אין לשחור דרך טובה. אולי פה. או שזה מה שנראה בערך. כן, אולי כאן שחור פשוט יתעלם, לא כדאי. אולי המהלך הזה זה ש... נותן ללבן להיכנס לתוך האזור של שחור. אבל מצד שני אם אנחנו עושים פה תנוקי, אז לדעתי זה יהיה כבר סנטה. לא, אני לא אקרא את זה עכשיו, אני חושב שאפשר להרוג את הפינה פה. לא, באמת שזה די קל גם, טוב, לא משנה. כן, אני חושב שלבן צריך את האקסטנד פה. וזה נראה לי סבבה. ללבן. נראה שאתה מחבר זה כבר, וואו. לא, שחור פשוט מחבר וזהו, אין פה כלום. תהפוך עם אחלה פינה. בסנטה. אני חושב במצב הזה אולי לשחק כאן ולהתקיף פשוט. אם אנחנו משחקים כאן אז זהו, אז שוב פעם שאנחנו קיבל את כל הפינה. אני חושב אחרי המהלך הזה אין לשחור דרך טובה לצאת החוצה. אנחנו יכולים להמשיך להתקיף אותו והוא לא חי. אז אם הוא משחק פה אנחנו פשוט מגיבים כאן והוא עדיין לא חי. אז יותר חשוב לקחת את הבסיס בשלב הזה. כן, זאת פינה כבר פשוט יותר מדי גדולה. יותר מדי גדולה. כן, זה לא סנטה. גם המהלך הזה די קטן לדעתי, צריך... די כבר אי אפשר לפלוש כאן, אבל... חושב שזה המהלך הכי גדול על הלוח. כאילו לשחק איפשהו... בקו בין המויואים, לעשות ליצור משהו בתור שחור, אולי אפילו לקפוץ, בשביל להגן על האבן הזאת. נראה לי יותר גדול. אוקיי. לא רע. לא יודע אם זה מהלך הכי טוב. גם בא לעשות רדיוסינג ללבן וגם מנסה ליצור נחמד. לא, אני לא חושב שלבן יכול פשוט לשחק ככה. אני חושב שלבן צריך לפלוש עכשיו. אנשים לא פולשים, אתה מנסה ליצור שטח אז הוא יכול ללחוץ עליך עוד יותר אפילו. ובזמן הזה ליצור מויה הרבה יותר גדול ממה שיש ללבן.
בשלב הזה, לשחור אין מהלך הבא, המהלך הבא שלו באזור לא משהו רציני. מקסימום שהוא יכול לשחק זה, אבל זה לא כך הרבה נקודות. לעומת המור של שחור שהוא מאוד מאוד דחוף לנו עכשיו. ככה שצריך לפלוש, שאלה היא איפה בדיוק, והתשובה היא... אני רוצה איכשהו גם להתקיף את אבן האות וגם לנצל את האג'י בפינה, כך שאני מתלבט בין N3 ל-O3. הנה אנחנו נשחק O3. עקרונית שחור יכול פשוט להגן על הפינה, ואז... אפשר למצוא מהלך טוב. אולי קרוס קאט. נראה די... יכול להיות שאתה קרוס קאט. נראה מעניין האמת. מה שהכי טוב ששחור יכול להשיג זה לקחת את האבן הזאת, אבל אז... הרסנו את המויה, אבל לא יודע אם זה היה מספיק... המויה מספיק חזק בשביל נוכל להרשות לעצמנו. רציתי לשחרר את כל הנקודות האלה. ואם אנחנו משחקים N3, אני מניח... זה המהלך של... אם שחור משחק פה, יכול להיות שאנחנו מתחבר מלמטה. שחור ישחק את הקיק מוב. כנראה נשחק כאן, שחור יקפוץ. אנחנו כן נוכל לנסות לנצל את האג'י בפינה איכשהו. פחות בשביל לחיות. יכולים לשחק... נראה קצת מגעיל, אבל... לא, זה לא כך עוזר כרגע. אולי פשוט יקפוץ כאן. אז אפשר משחק את זה ומגן על הפינה. לא כך טוב. אולי... אפשר להתחיל מהפינה. זה קצת יותר מעניין. אולי לשחק כאן. ואז המהלך הזה. נראה לי גם הגיוני. אם שחור משחק פה, לדעתי אנחנו יכולים פשוט לתפוס את השחור. לא, לא יכולים. יכולים לשחק מכאן. אז יכול לחתוך. מה עם משהו מהסוג הזה? לא, זה לא לוחת מספיק. איך פולשים כאן? זה בכלל לא קרה במשחק, אני יכול שאני סתם נתקע על זה. זה לא לצורך. אני יכול לעשות גם כאן. ולאחרי המהלך הזה, גם לא רואה יותר מדי אפשרויות. וואו, זה מציק. אולי משהו כזה, שמהם להתחבר. אם שחור קופא את הכל מתחבר. הוא משחק כאן. כבר יכולים ליצור צורה מספיק טובה בשביל לחיות. יכול להיות שזה עדיף על N3. עוד שעקרונית אנחנו יכולים גם לקפוץ כאן. אם שחור לא משחק את זה, אנחנו יכולים פה. נראה בסדר. אם משחק כאן, אולי יכולים להחליף את זה קודם. ואז משהו כזה. צריך ליצור פה איזה טוב. זה מאוד מסובך, גם ככה זה לא קרה במשחק, אז אולי פשוט נמשיך. המהלך הזה לא כל כך תורם לאף אחד מהצדדים. לא חושב שזה כל כך טוב. E11. לא עושה יותר מדי. יכול להיות שאת זה כאן עדיף. נראה צורה יותר טובה. או.
הייתי פשוט מחבר. שחור צריך להמשיך פה. זה שמה ששחור מרוויח זה יותר ממה שלבן מרוויח. למרות שזה די קרוב, אבל זה מה שצריך לשחק בתור שחור. בעיה שאתה אוכל, אז אין פואנטה יותר על מה שעשית. זה ממש טוב ללבן. וזה גוטה. אני חושב שצריך לפלוש כאן. מהלכים מהסוג הזה זה לא... מאוד פתוח, המודל של שחור מאוד פתוח, צריך לפלוש. באחת מהדרכים שהראיתי מקודם. זה טוב ללבן, זה טוב ל... זה היה אוברפלי מה ששחור עושה כאן. לחבר כאן זה לא... הקרב הזה... האניה זה מהלך מאוד חד. אם במקום זה היית פשוט מחבר, זה גם נראה טוב ללבן. הקצה הזאת היא מאוד... אין לה ליברטיז, מאוד כבדה. בקרב ששחור לא יכול לשחק אותו. צורה שמועדת לפורענות הדבר הזה. יכול להיות אבל. זה טוב מדי לבן, איך אבל... מי ניצח? איך שחור ניצח את המשחק הזה? הוא מוביל? האמת ששני הצדדים עשו המון טעויות. וואו, זה ממש טוב ללבן אבל. בשלב הזה... יכול להיות שחור מביאה נקודות אם הוא באמת משחק ככה? יכול להיות פה דרך לנצל את האג'י של הצורה. אולי משהו בסגנון הזה. יש אם נגיד לבן עושה את ההנה, אמנם יכולים לתפוס את ארבעת האבנים, אבל זה לא גדול מספיק. רגע. יכולים בכלל? אני מניח שאנחנו יכולים. זה לא גדול מספיק בכל מקרה. וההנה הזה... לא עוזר לנו. חשבתי גם על המהלך הזה. לא, אבל זה חוזר לאותה וריאציה. אבל אולי... הבנו משחק פה, שחור משחק פה. עכשיו הוא תפוס. אני טועה אם יש לנו איזושהי דרך לנצל את הליברטיז של לבן. כנראה שלא, כנראה שלא. וככה, בתור שחור אולי פשוט הייתי מגן כאן. במקום לתת ללבן פה נקודות, לפחות שאתה תשיג את הנקודות. לבן צריך גם לבזבז עוד מהלך, וגם עדיין יש פה אג'י. או אפילו מהלך מהסוג הזה. אם לבן פה משחק פה,
חייבת להיות דרך. זה לא סנטה. בכל מקרה, המהלך הזה גם ככה יותר טוב לשחור מאשר מה שקרה. יוון קיבל פה נקודות על חשבון שחור. הוא היה דקציין כאן פשוט. לא משאיר אג'י. או. יש כאן הרבה מאוד אג'י. כן. חייב לשחק פה אקסטנד. זה לא משאיר כלום. עכשיו יש פה סולם. כל מיני סולמות האמת. זה תופס לא בסולם ותופס. בצד שני יש אפילו סולם. טוב, עכשיו זה די ברור ששחור מנצח. גם אם הוא ריק וגם אם הוא לא ריק את הדבר הזה. טוב, זה כבר לא כך משנה. כן, לא, המשחק פה גמור. כן, זהו. כן, פה אפשר אפילו פשוט לחבר. זה מגן גם. זה גם מתחבר לאבן הזאת וגם מגן. כן, זה כבר לא, זה פשוט לא משנה כבר. ליוון אין שום דרך להחזיר את מה ששחור לקח. אם רוצים אפשר פשוט להוציא ככה. להגן על הלבנים, זה לא משנה כי עדיין מפסידים אבל... כן, טוב, משחק טוב.